כמובן. שלום. כאן זה הכנסייה? שמעת אותנו ונכנסת? בדיוק. במקרה הייתי ברובע הנוצרי. נכנסתי פה לכנסייה. אני זורם עם הכל. מה בא לכם לעשות? לנגן. 1, 2, 3, 4. קשה להאמין, אבל 30 שנה אחרי ששני תיכוניסטים מסדרות התחילו להרעיש במקלט אחד ולחלום חלומות, כנסיית השכל עדיין כאן, עדיין איתנו, מסרבת להתפרק לתום הנשייה. אף פעם לא קרוב מספיק, לא לקחת חלק, איך זה מרגיש? ואפילו עוד יותר קשה להאמין, אבל ב-30 שנות קיומה הראשונות עד כה של כנסיית השכל, הם אף פעם, אף פעם, עדיין לא הופיעו בכנסייה. כשהקמנו את הלהקה, חלמנו לנגן בכנסייה. זה היה משהו שכאילו תמיד דיברנו עליו, וכרגיל, כשאתה מוגשים את החלום, זה תמיד מתנס, כאילו, יש פה מלא ריברב. תמיד מחפשים את האומים באולפנים, שמים מיקרופונים בפינות, וזה בשביל להשיג את האפקט הזה, שפה הוא קורא טבעי. אין לי געגוע, שט לי בזמן, שממשיך לנוע, אין לי חלום. וכך נפלנו באמצע גל הטרור, באמצע הבוקר, על כנסייה פרוטסטנטית אחת, גרמנית, ברובע הנוצרי, בעיר העתיקה. איך זה מרגיש? זה אפשר לעשות עם עוגב אולי? נראה לי עוגב לא יקרה היום. יקרה, יקרה, אל תגיד לי. בטח שיקרה. אה. אני אנסה, לא? הכומר הברלינאי, התורן, לא שמע עדיין על כנסיית השכל, אבל זרם יופי עם הקלידן אמי רייס, שנדלק על העוגב הכנסייתי למעלה, כמו ילד, ולא הרפא, ולא עזב, עד שהגיע האישור המיוחל מכבוד הכומר. Enjoy. מלחיץ. אתה מתחרד? כן. קצת פתאום. איזה קטע שם. חרדת ביצוע? Yes. יאללה, מוכנים? כן. מה? טוב. שלושים שנה עברו, מי היה מאמין, לך תזכור. כנסיית השכל עדיין כאן, עדיין עושה רוק בעולם החופשי. לא מתפרקים, לא מתאחדים, פשוט כאן. אני זוכר בלילות של ירח מלא, היית בא אליי, לא במקרה. כשהם התחילו באלף הקודם, אי שם ב-1992, קשה אולי לדמיין ילדים, אבל פעם, ב-90s, מה אתם יודעים? רוק בעברית היה הדבר הכי קול בסביבה, הכי נכון. להקות חדשות כמו איפה הילד, מוניקה סקס, תערובת אסקוט ומופע ארנבות של דוקטור קספר פרחו לצלילי הדיסטורשן והגיטרות המייבבות, ובתוך כל הסצנה, בעיקר תל אביבית הזו, אלא מה, הגיעה להקה אחת מסדרות שמעבר להרי החושך. מייק בן 20 מסדרות. יורם בן 20. רן 20 מסדרות. דוד 21 מסדרות. איך נקראת הלהקה שלכם? נסיעת השכל. לעוף אל השמיים, לגעת בחיים, ליפול לתוך המים. המקלט בסדרות. כן, המקלט שהגענו עליו. שזו ההתחלה. כן. אנחנו מכירים מהספר היסודי. היינו סוג של חבורה שמשוטטת בסדרות ועושה... נסה להפיג את השעמום שקיים. והחום הכבד. אם הייתי אומר לך שתעמוד בראש להקת רוק שיצא מהמקלט הזה שתשרוד 30 שנה, בינתיים,
אין סיכוי שחשבנו על זה בכלל. יותר ניגענו, לא חלם, לא הצבנו לעצמנו יעדים. אני מאמין בלא מאמין באהבה, אני מאמין בכל דבר שיעסיק אותה. מבקרי המוזיקה של ה-90s התקשו להכניס את כנסיית השכל לקופסה, לז'אנר. אמרו עליהם שהם מרוקאים מסדרות, מעריצי שלמה בר והברירה הטבעית, אבל ממש לא עושים מוזיקה מזרחית. הדבר הזה שקראתם לו ישראליות הוא בעצם אשכנזיות. משפט ענק. מוזיקלית היה לאנשים מאוד נוח להכניס אותנו לכל מיני תוויות. גם בגלל שמות משפחה שלנו, גם בגלל המקום שבנו ממנו. לצייר את הנרטיב הישראלי הזה סביב אריק איינשטיין זה טעות. ונגיד לעשות לא יודע, מהזמרים המזרחיים, כאילו שזה מוזיקה מזרחית וזה מוזיקה ישראלית, זה עוול נורא שאנחנו עד היום סוחבים אותו בלי להיות מודעים אליו בכלל. מצד שני היו אלמנטים מזרחיים במוזיקה שלהם, כתבו עליהם שהם דיכאוניים, משום מה, שהם לובשים רק שחור, שהם ניקי ומוריסי, מה לא אמרו, מה לא כתבו. למעיה יש אקדח, הוא טעו. אבל בסוף השירים דיברו, אחד אחרי השני. הם המשיכו להפגיז בשירי רדיו מנצחים. איך זה מרגיש? שבעיניי לפחות, השיר הזה הוא אלגוריה על כל המיזם הזה שנקרא כנסיית השכל. איך זה מרגיש? להיות תמיד בצד, אף פעם לא באמצע, אף פעם לא. בערב השקה היו פה מלא אנשים, והיינו כולנו פה יותר בפינה, אחרי הקיר הזה, וכל פעם באו כאילו, למה אתם שם? ואז כאילו לקחו אותנו פנימה, ואז שלא שמו לב, היינו חוזרים לשם. אז על פי חוקי הפורמט, היינו צריכים עכשיו לקדם משהו, אבל היי, זהו כנסיית השכל. 30 שנה אחרי, הם לא באינסטוש, ולא בקידומים, ולא ברשתות, ולא בשטאפ עם אף בנק, ולא עושים פרסומות. אין שום דבר סקסי. אז כנסיית השכל חגגו יום הולדת 30 כמו שמתאים להם, בלי בלונים, בלי חצוצרות. מה שכן יש זו תערוכה חדשה לסיכום 30 השנים הראשונות. זו כמובן לא יוזמה שלהם, וכמובן שבהתחלה הכל מאוד מאוד הביך אותם. סוג של מבוכה, גם כשבאים אליי ואומרים לי, וואו, איזה זמת, זה כאילו מדברים איתי ומדברים על מישהו אחר, לא מדברים, זה לא, אני לא מרגיש שמדברים עליי. יורם היה מאוד קשה, כי בכלל העניין הזה של התערוכה, בן אדם מאוד צנוע ועלינו תערוכה, וזה נראה לו מאוד מגלומני, וכל פעם שאמרתי להם שתהיה אומנות ואומנים שמגיבים לכנסיית השכל, זה הרגיע אותו, כי זה לא הוא. הם רצו שהיצירה תהיה במרכז, ולא חס וחלילה הם. אנחנו יודעים לעשות מוזיקה, לא תערוכות. וכך הבית הסקוטי ביפו, שעוד מעט יהפוך למלון בוטיק שיקח אלפי שקלים ללילה, הפך למקדש לכנסיית השכל. איפה הילד התפרקו? קספר נעלמו. אפילו משינה התפזרו מזמן. רק כנסיית השכל נשארו יחד. אבל זה לא מפני שטוב להם בלהקה. גם הריבים, המכות והכללות כבר לא יכולים לשכנע מישהו מהם לעזוב. יש שעה אחרונה רלוונטית להיום גם בול. מילים קשות. מילים קשות? כן. מכות? באמת? כן. תהיה בשקט כבר, אתה מנגן חזק מדי. היה מכות. כאילו לא צריך לעשות מזה. מה, תן ג'וס, תן חומר, מה? פעם עדפתי אחרי רן עם ברזל. וואלה. הוא עצבן אותי. היה לנו תופף. הגיע לו כאילו? היה לנו תופף שכל הזמן היה זורק עלינו סנרים. הוא לא איתנו יותר. בואי, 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 מהפכה. כמה חשוב לכם להגיד משהו פוליטי על כאן ועכשיו, על ישראל ועל... לא, כאילו... תמצאת את זה בפרצוף הזה. יום הולדת שמח.
באחרונה הם ראו איך החבר והמנטור קובי עוז חוטף גשם אחור של טינופים רק בגלל שהעז להגיע ולברך במסיבת ההפתעה המאולתרת ליום הולדת 50 של ראש הממשלה נפתלי בנט. עצוב, לא? זה אחד ה... נו, ואתה רוצה שנדבר פוליטיקה, אתה מבין? אני אזרוק עכשיו משפט, התנפלו עליי איזה... את פחד, אנחנו נשמור עליך. זה לא מעניין. זה באמת עצוב, שבן אדם לא יכול להגיד מזל טוב לבן אדם בגלל שהוא בדעה פוליטית אחרת ממנו. כאילו, לאן הגענו? הדבר הגרוע בכל הסיפור זה רק השיח. זה בכלל קשור לימין ושמאל, וזה דבר שגם בסוף יש ילדים שמסתכלים על זה. גם הילדים שלי לפעמים מדברים כך בשפה הזאת. ואתה חייב להחזיר אותם לשפה נורמלית. וזה הזיה, זה אנשים שמסתכלים עליהם מלמטה למעלה. נשפוט את השופט, נשחט את השוחט, נפיל את ראש העיר. וכן, לכנסיית השכל ממש לא בא לדבר על ישראל הראשונה, השנייה, השלישית, על פריפריה מול מרכז, אבל שימו לב להסתלבט הלא בלתי טעון של הקלידן אמי רייס, שהוא קיבוצניק לשעבר מגבעת פרנר, על רן אלמליח, הבסיסט, שהתחיל בסדרות, עבר לתל אביב, ועזב למען קיבוץ דורות בעוטף עזה. אתה בעצם היחיד שחזר לדרום. נכון. אבל לא לסדרות. לא. השתקענו ליד, במקום שלא נופלים בקסמים, שנקרא דורות. מה זה, זה מושב? זה קיבוץ. קיבוץ. בואו נפתח את זה. את מה, לא, את מה? לא, היה טיפול המלכודות שלו. לא, זה מוצא חן בעיניי דווקא, הפרובוקציה. ברור שזה מוצא חן בעיניך, אבל זה לא יקרה. זה לא רלוונטי. יוצאים מזה כל מיני כותרות שטוחות וחסרי עומק. אף אחד לא מבין אותם, כולם מתבצרים בעמדות שלהם. ואם רוצים לנהל שיחה כזאת, היא צריכה להיות רצינית ועמוקה. אותי שכנעת, באמת. כי אתה אשכנזי. קל לשכנע אותך. זה היה ב-2008 כאשר הסולן יורם חזן קיבל הצעה להצטרף לפרויקט היפה יפה של גלי צהל להלחין שירי חיילי צהל שנפלו במלחמות, באסונות, בפיגועים. שום דבר לא יפגע בי, שום דבר לא אישה, לא כדור מחבלים, שום דבר. חיפשתי דווקא שיר שלא קשור לאבל ו... חיפשתי שיר שהוא סוג של שירה כדי להתמודד עם להלחין אותו. חייל מנבא את מותו, סגן אריק סטארק, שנהרג באסון המסוקים, וזה גם, זה, אתה יודע, זה הלחנתי ברחוב את השיר. כאילו, הלכתי ושרתי אותו, חזרתי הביתה, סידרתי, עשינו חזרה אחת וזה קרה. מהדהד לי בראש כבר שנים. השירים של כנסיית השכל הצליחו להיות חברים טובים ומנחמים להרבה מאוד ישראלים ב-30 השנה האחרונות, בעיקר ברגעים הפחות יפים של החיים, הפחות שמחים. אחד נפל מקצה רחוב, כבר לא יכול יותר לברוח. איך שרדתם לעזאזל? אני חושב שזה הגישה הזאת של לקום פה כל בוקר ולהחליט מה הדבר הכי שאתה רוצה לעשות. ואם התשובה היא עדיין לנגן, להיות בכנסיית השכל, אז זה ממשיך. היא אומרת זה טוב, זה ההפך מרע, ידיים למעלה, היא אוהבת אותך. ב-2022 הם בורחים מפוליטיקת זהויות, אז ביקשתי מהם לסיום טיפ איך להקת רוק ישראלית שורדת 30 שנה. וניסיתי, באמת ניסיתי, לפרק אותם סוף סוף. היה לאחרונה שרן, אני חושף את זה, עזב את כל הקבוצות. אני פרשת. נכון. נכון, נכון. לא מזמן, וגם חודשים. מה זה היה? מה זה היה? לא מכנס לזה. ואז מה? מה החזיר אותך? לא זוכר מה היה. חזרה או... הייתה חזרה, היה צריך לבוא לחזרה, או הייתה הופעה, היה צריך לבוא לחופעה. שכחתי מזה לגמרי, שכחתי שזה היה קיים, ועכשיו שהזכרת לי, אני חושב שזה יהיה הרעיון האחרון של הכנסייה. זהו, מפרקים. זהו. ואחרי שלא הצלחנו לפרק אותם, נתראה ביום הולדת 40 של כנסיית השכל. הוא בסוג של מסע שהתחלנו אותו בגיל 16 והוא ממשיך ואני לא יודע מתי הוא יסתיים. אני מבחינתי שזה יהיה שנמות על הבמה גם. אני לא שלא, אתה לא רוצה למות על הבמה. אני אחרי הרעיון הזה.